שאלות ששאלו אותי בני נוער אתמול בשבת באיזה יישוב שכנראה מטרידות את הנוער, מה אני חושב על חינוך בחברה מעורבת? תשובה, אני לא חושב כלום. אם זו שאלה חדשה שיש לבן אדם עם הכפית שנפלה במזלג, אני צריך לתת לו תשובה גם אם זה לא מפורש בשולחן ערוך. אבל מה שכתוב במשנה, בגמרא, ברמב״ם, בשולחן ערוך, בקיצור שולחן ערוך, אז מה הדעה שלי קובעת? כתוב ברמב״ם להתרחק מאוד מאוד קיצוני. הרמב״ם לא אוהב קיצוני, דרך האמצע. פה הוא קיצוני בריבוע, להתרחק מאוד מאוד. גם בשולחן ערוך להתרחק מאוד מאוד. גם בקיצור שלו להתרחק מאוד. שולחן ערוך, חושן משפט. סימן ט' בסמה, צריך להתרחק מן השוחד מאוד מאוד. אומר הסמה, שלושה דברים כתוב מאוד מאוד. שוחד, מה שאמרנו קודם, ודבר שלישי, מאוד מאוד מאוד. למה אלה שלושה אומר הסמה? כי זה יצר מאוד חזק. יצר לנשים, יצר לכסף, יצר למעמד, לכבוד. אבל האמת היא שהפסק הזה לא מתחיל מהרמב"ם, מהמשנה, מהגמרא, אלא הפסק הזה מתחיל מהאדם הראשון. אי אפשר להתעדכן כל 200 שנה, כל 5,000 שנה אפשר להתעדכן. השם אמר, אדם הראשון אמר לי, עצם הצרה, עצמיים, בשר מבשרי. כלומר, את חלק ממני. אנחנו מחוברים. אנחנו מחוברים. זה מה שקבוע ונצרי וקדוש לנצח. זה מה שהוא אמר. זה החידוש. אמר אדם הראשון, צל בצבע שלי, צלם אלוקים שבאדם. אגב, הברכה הזאת היא לא רק ליהודים, היא גם לגויים. אדם הראשון הוא אבי כל המין האנושי. שקשר כזה, קשר רומנטי, התעניינות, הסתכלות, ומה אתה רוצה, זה אך ורק שליש שליש, נקודה. כמו שרבינו הרב יהודה היה אומר בשלוש מילים, רומנטיקה אחרי הנישואים. אומנם רומנטיקה והנאה, כל מיני מאוד, קוראים לזה דחיית סיפוקים. ומעשה שהייתי בחתונה, קיבלתי סיגריה מיוחדת, עטיפה, שמתי בכיס, נתתי לאחים שלי בגן, אתה לא אוכל? לא. למה? אני שומר לשבת. דחיית סיפוקים. אז כל הרומנטיקה והנאה וההסתכלות, הדוחות, כל זה, בנים בנות, אחרי החתונה. לשמור לאשתך. יש טוענים שלפני האדם הראשון היו בני אדם. זה גם מוזכר באיגרות של הרב קוק ושמונה קבצים, ואצל הרבה מגדולי ישראל,
עיין בחוברת שלו, מרן הרב קוק והאבולוציה, שאני מביא כל מה שהרב קוק אומר על זה, וגם הרב סיודה, וגם מאמר קטן שלי, ועוד גדולי ישראל שאמרו את זה. מיליונים שנה. אבל אלה לא היו בני אדם. הם היו פירי אדם. לא היו בצלם אלוקים. אולי דיברו, כנראה דיברו, עיניים, אוזניים, הכל. אבל לא היו בני אדם. ואצלם לא היה קשר קבוע בין איש לאשתו. אלא הפקרות, פעם זאתי, פעם זאתי, הנאות, חולפות וכו' וכו'. החידוש של אדם הראשון, שהדבר הזה רק בין איש לאשתו. כמו שאמר לי אחד, אתה לא מודרני, אתה מיושן, אתה נגד קשרים חופשיים, בנים, בנות. אמרתי לו, אני מודרני, אתה מיושן. אני מודרני מאדם הראשון, אתה מיושן מיליון מיליון מיליון. כשלא מקפידים על הדבר הזה, משלמים מחיר רב. על כל עבירה משלמים מחיר רב. אבל זה דבר כל כך עקרוני, כל כך חשוב, ודבק באשתו, שזה האושר של האדם, המתנה הגדולה של האדם. וגם כשההורים מאושרים, הילדים מאושרים, אחרת הם נהרסים, נהרסים הילדים. הם נהרסים על יוקר רב, על הרפתקאות טרום נישואין, כמבואר במחקרים של חוקרים באמריקה, גויים, שמה שיש, קשרים, דייטים, דברים, פרשות, דיבורים, פטפוטים, המחיר הוא גירושין. בארץ ישראל, שליש גירושין, שליש ארצות מגיע שני שליש גירושין. מה זה קשור לגירושין? פגשתי בחורות נחמדות, עכשיו אני מתחתן, אשתי פחות נחמדה, אולי בהתחלה נחמדה, חבר לא נחמדה. נוסף לכך, היא מבלבלת לי במוח, לא מסכימה עם זה, כאילו בחורה, מוצא חן בעיניי, יופי, לא מוצא חן, עדיף, נקסט. אבל בניסויים זה לא כך, אומרים החוקרים האמריקאים, שאחרי הניסויים, יש לי אכזבה מרה, מחיר, גירושין, או יותר גרוע מזה, חברה חילונית בארץ, ניאוף 80%. 80% ניאוף. למה? כי אשתו לא מרגשת אותו. הוא, יש לו השוואות. השוואות מלפני הנישואים, גם השוואות עכשיו מהערבוב וכולו. יום אחד נסעתי באוטו, לא להירדם, פתחתי רדיו. כאן מקום אדלר, ייעוץ נישואין, כן אדוני, מה הבעיה? אשתי לא מרגשת אותי. נו, תתגרש, כך אחרת. לא, אני מאוד מעריך אותה. היא באמת אישה טובה, ואימא טובה. אז כך אחרת, רזרבית, עד כאן. דבר אחד ברור, לא נרדמתי על ההגה. זה הייעוץ, אז אחד הקים באמריקה אתר ניאוף שנקרא אשלי מדיסון. זה שמות של בנות, שמות נפוצים. מי שרוצה לנאוף נרשם באתר ואומר מה הוא רוצה. מי הוא? אני בן כך וכך, אני אוהב את זה, אני זה, אני רוצה בחורה, אישה, נשואה, בת 30, 40, 20, 50, גבוהה, נמוכה, בלונדינית, זה, והם מסדרים ביניהם. כמובן, אנשים מבחוץ, זה אילום שם. הבן אדם הזה, ששכחתי שמו, התראיין. אמר, אני עושה את האתר הזה להציל את הנישואין. אתם מבינים מה הוא אומר? על ידי ניאוף הוא מציל את הנישואין. האתר הזה תורגם לעברית, הגיע לארץ, ביום הראשון 140 אלף נרשמו ומיליון כניסות. נכנסו
Patsranim, Hakirim, Laatar, Amrou et Matem, Los Sogrim et Taatar, Anorne Meshachrim, Los Sagrou, Kolium, Shichrou, Shemot, Shashim, Rachouvim, Mukarim, Bamnina, Ratfou, Achereem, Kizé Assur, Alpiachok, Patsranout, Niouf, Zemoutar, Patsranout, Assur, L'homme Atsuot, Sagrou et Taatar, Hazrou, l'Amérique. La reine, Harpat Kaot, Atrom Nisouim, נה, הנה יחד, פיזיון יחד, פיזיון יחד, הכל, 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 כיוון שהנישואין זה החיים. כמובן, יש עוד דברים בחיים, צריך ללמוד תורה ומצוות, אבל מי שאין לו אישה, כתוב הוא לא בן אדם. שאוי בו לא טובה, שאוי בו רוח, ברור הזה. הוא חסי בן אדם, הוא נשוי, הוא בן אדם. אתה פוגע בדבר הזה, אתה הורס את כל החיים. זה אדם לא כל המין האנושי, לא רק לנו הדבר הזה. הוא מעשה במדינה שאחרי החופה החתן נתן מתנה לכלה, אבל הוא לא נתן. היה עני מאוד, כמה חודשים אסף גרוש אחר גרוש כדי לתת בחתונה סנדוויצ'ים. טוב, התיישבה עם החברות, דיברו, צחקו, תראי את המתנה. לא קיבלתי. אחת אמרה מסכנה, השנייה חיבקה אותה, השישית גיחכה, הרביעית חיבקה, הכלה פרצה בבכי. בא לחתן, איפה המתנה שלי? המתנה שלך זה שאת הבחורה הראשונה שלי בחיים. את הבחורה הראשונה שאני מסתכל עליה, שמתרגש ממנה, שאני אוהב אותה. זה המתנה. אל תחשבי שזה מתנה זולה. הקרבתי המון בשביל המתנה הזאת. זה המתנה. נכון? זה מתנה מארץ המתנות. הוא מעשה בבחור נחמד שהיה בצבא בחוץ לארץ, ובלילה החבר'ה במחלקה, כן, הבחור זה אני, דיברו על כל מיני נושאים, במיוחד על נשים, אני בחורה כזאת ובחורה כזאת, החליפו חוויות. כמובן, אני לא. באו אליי, אמרו, ואתה? מה אתה? מה אני? נו, ספר! מה עם בנות? אני? אף פעם לא היה לי. מה? אתה בתול? כן, אני בתול. חבר'ה, בואו לראות את הטיפוס המוזר הזה. הוא בתול. לא ידעו שאני הרבה יותר בתול ממה שהם חושבים. זהו. ולכן, זה דבר לא טוב. אנחנו מסכימים שאדם נהנה, נהנים בנים ובנות. גם בנים ובנים, אבל זה לא אותו דבר. אנחנו יודעים, וזה מתוכנן על ידי הקדוש ברוך הוא. והאהבה הזאת, המשיכה הזאת, היצר הזה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, עיין אורות הקודש, חלק ג' עמוד ש'. הקדוש ברוך הוא הטביע את הנטייה החזקה הזאת כדי שאנשים יתחתנו וכדי שיהיו ילדים. כי אם לא הייתה הנטייה הזאת, אנשים לא היו מתחתנים. אפשר לשם שמיים, בסדר, עזוב לשם שמיים. לשם המשיכה הזאת, האהבה הזאת. כלומר, המשיכה הזאת היא המשך החיים בעולם. עכשיו, סיפרתי פה. לא רק יש מדינות שנואפים, או שמחליפים בחורה כל יומיים. יש ראשי ממשלות בעולם אגב, לא נשואים. שמה להיות נשואי? מסחסן על מנס לסגרש. הוא לא מתחתן. מחליף, מחליף, מחליף. עכשיו המציאו דבר יותר טוב, אנדרואידית. מה זה אנדרואידית? רובוט בצורת אישה. אבל אי אפשר להבחין. יש לה ציפוי שממש רך ודומה לאור. גם מחבקים אותה, זה רך. וגם היא מדברת בקול נשי. אתה לא יכול להבחין. אני לפעמים
מטלפן לקופת חולים, שלום, כן אדוני, מה אתה מחפש? אתה רוצה להזמין תור? כן, איפה? כן, בוודאי. זה קול מלאכותי, כל כך מנומס, כל כך יפה. לא שמעתי טוב, אתה מוכן לחזור? כן. בסדר, אז אנחנו, אני מפנה אותך לשם. כן, מה אתה רוצה? אבל שם היא בצורת אישה. אתה נכנס לסופרמרקט, יש אנדרואידית. שלום אדוני, מה אתה רוצה? אני רוצה לקנות כיסאות. ימינה, שמאלה, שם. הוא לא יודע אם זה אישה או לא. יש מוזיאום לשעבה בתל אביב. אתה גם לא יכול לדעת אם זה בן אדם או לא. כמובן, אם אתה נוגע, אתה רואה שזה בן אדם, זה לא בן אדם, זה קשה. אז אנשים ביפן כבר מתחתנים עם אנדרואידית. היא נוחה, לא אוכלת כלום. היא זמינה 24 שעות, 7 ימים. ואם הוא רוצה להתגוון, הולך למתכנת. מחליף צבע עיניים, מחליף קול, מחליף איזה. עוד כך וכך שנים, אוכלוסייה ביפן תהיה חצי. עוד מעט יהיו תשובות, שאלות ותשובות. האם יש ניאוף באנדרואידית? האם יש זה וזה וזה? תתכוננו נפשית. האם מותר לשמוע אנדרואידית שרה או לא? כי זה לא כל אישה, זה כל אנדרואידית. האם מותר להתחבק עם אנדרואידית? הכל אסור, אני מודיע לכם מראש. כן, לכן לא חברה מעורבת, ולא בית ספר, ולא תנועת נוער מעורבת, וכולו. אז אומרים, הוא בא בעבודה. עבודה זה משהו אחר. עבודה זה יחסי נימוס, ודאי זה יחסי נימוס, אבל לא ידידות. מכיר אנשים? בחור, בחורה, עבדו באותו משרד. אחרי שנתיים התחתנו. יודעים איך? שידוך. לא יצרו שום קשר. אחד אמר, התחתן עם השכנה שלו. דלת מול דלת. למה? שידוך. אחד התחתן עם בת דודה שלו. שידוך. לא ניהל. שום רומנים, שום כלום. זה תשמור לאחר החתונה. הבוקר סיפרתי סיפור שאני לא מאמין, אבל בכל זאת מספר. סיפור שאני לא מאמין אם הוא לא נכון פה, הוא נכון שם. הרב ציודה ישב שבעה על אשתו. באו רבנים לנחם. בא רב אחד, הרב מרדכי כהן, עם הבן שלו ששכחתי שמו, שכתב גם ספר הרב קוק שנקרא האיש נגד הזרם, מישהו הרב כהן, הוא היה צעיר, עמדו מול הרב ציודה, הוא לא דיבר, שתק, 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 בסוף הוא דיבר, ואמר, אשתי, היית כל כך יפה, כל כך יפה. הרבנים כפשו פניהם בקרקע, אמרו, הזקן הזה, מרוב צער, איבד את השכל. הרב הזה יצא החוצה עם הבן שלו, אמר, תזכור את זה. הוא לא אמר מה שציפו שיאמר, הוא אמר מה שהוא באמת הרגיש. כל יארצייט היה מדבר על אשתו, היה בוכה. אמרתי לה, יש לך דלקת ריאות, הייתה עובדת סוציאלית, אל תצאי החוצה. אבל היא מסרה את הנפש. יצא לטפל בנשים עם דלקת ריאות נפטרה. לכן, הרומן הזה, לשמור אחר הנישואין. אין בעיה, אני מוכן להתחתן בגיל 12. בסדר, בסדר. לא לדבר שטויות. לכן, אין לי דעה בדבר הזה. א', זה כתוב בכל הפוסקים. ב', זה כתוב אצל אדם הראשון. ג', המחיר הוא מחיר נורא. וכשההורים לא מסתדרים, מי שמשלם זה ביל, החשבונית, זה הילדים.
הם נולדים מסכנים, קרועים, מבולבלים על כל הראש. כי הם מרגישים שההורים לא מאוהבים זה בזה. אז יש שמתגרשים שליש, ויש גם מה שנקרא גירושים רגשיים, גירושים אמוציונליים. 85%. למה לא מתגרשים? חברה, ילדים, כלכלה, כל מיני גורמים. מעמד. אבל הם כבר לא מאוהבים. הם שותפים לדירה. הם חברים טובים, אולי. זה לוב. הם לא מאוהבים. זה ענות אין לוב. הם לא מאוהבים. אלא, יחסים טובים. בסדר, מה הבעיה? זה המחיר של הדבר הזה. נראה, יש עוד זמן? כן. הקדוש ברוך הוא סידר חינוך מעורב. הקדוש ברוך הוא סידר מה? חינוך מעורב. הקדוש ברוך הוא סידר חינוך מעורב. איפה הקדוש ברוך הוא סידר? רגע, אני אבדוק פה. אין פה בנות. אין פה בנות. איפה החברה שלך בסניף? היא לא פה. הנה, אתה רואה? מה? בבית. זה בסדר. זה טוב, כי תמיד הבחור יש לו תירוצים. אם אני לא מסתובב עם בנות, איך אני אדע מה זה אישה? תשובה, אחותך. בסדר. אבל אחותי חסר לה בורג. אז הנני להודיעך שהיא חושבת עליך שחסר לך גם בורג, וגם וגם שתתחתן עם אישה, אני מודיע לך מראש, יחסר לבורג. ולך חסר גם בורג, גם אז זה בסדר. אבל אסור להתחתן עם אחותו. זה חידוש גדול מאוד. למה לא התחתן איתה? אני חי איתה, אוהב אותה, מקרב אותה, וזה, וזה משפחה וזה. לא. זה טבעי. זה רצוני. זה עולם אחר לגמרי. זה הכרעה. עיין פירוש הרב הירש. שאלה אחרת, לא יודע, זו אותה שאלה. שמירת נגיעה, אותה שאלה. מעשה בבחור, התארס, מזל טוב, מזל טוב. הושיט יד לארוסתו. היא אמרה, לא, אסור. אנחנו מאורסים. תגיד, מה יותר טעים, אני או עוגה? לא, ודאי את. וכשאתה אומר, מה אתה עושה לפני כן? ברכה. אז בשבילי. אז יש כזה סניפים בני עקיבא, שומר נגיעה. אבל זה לא מספיק, צריך גם לשמור עיניים, וגם אוזניים, שירה, וגם ריח. אחת, שתיים, שלוש, שפתיים, מה? וגם הרהור. איך היא יפה, איך היא זה, איך היא זה. ברוך השם שהתקדמנו שמירת נגיעה. אתה שומר נגיעה, אני לא שומר נגיעה, בסניף שלי שומר נגיעה. זה התקדמות, אבל צריך לשמור עוד הרבה דברים. עיין, מסילת ישרים פרק י"א. עיין, רמב״ם, הלכות, איסור רבייה פרק כ"א, אדם אומר, מה עשיתי? רק הסתכלתי. ואתה לא יודע שזה עוון חמור מאוד. איך אפשר חינוך מעורב? בלי להסתכל. מתאמץ לא להסתכל. ואם הוא רואה, זה נקרא הראייה בעל בלפי תומו. בסדר, ראה. אבל אם הוא בבית ספר מעורב, תנועת נוער מעורבת, חברה מעורבת, בילוי מעורב, איך הוא יכול לא להסתכל? אגב, אסור לו גם להסתכל על גיסתו. מצד מה זה יותר מסוכן? כי הם רגילים. מה שנקרא בפוסקים ליבו גס בה, כלומר רגילות, יותר מסוכן, גיסתו.
אז מה יהיה? הוא יתעסק עם גיסו, ואשתו עם גיסתו, עם אחותה, וגמרנו, מה אתה צריך? נימוס, שלום, נגמר. אל תתעסק, אל תדבר, אל תקשקש, וכן הלאה וכן הלאה. אם כן, נושא, לצערנו, טעון, כי אנחנו מודים, היצר הוא חזק, אז אולי נתחתן בגיל 14? כן, כדי להתגרש בגיל 14 בחודשיים. אדם צריך להיות מוכן לנישואין. בימין הוא לא מוכן. שולחן ערוך. חייבים להתחתן בגיל 18. מצווה מן המובחר 13. למה מצווה מן המובחר? כל המצוות חייבים בגיל 13. מפרשים, הוא לא מוכן בגיל 13. בגיל 18 הוא מוכן. הבעיה בימינו היא, מתי סוף סוף תהיה בן 18? זאת הבעיה. אבל גם זה לא צריך להגזים. אתה מתחתן? לא, אני רק בן 22, 24, 26. אז זה נאמר, המעריך ב-18 מפסיד קדושה. בסדר, לא להגזים. הרב ציודה אומר 24, בסדר, 24. כי זה בסוגיית קידושין וכולו. 18, 22, 20, 24, 16, 22, 18, 24. בסדר. יהיה גיבור. לפעמים בחיים צריך להיות גיבור, ולא סמרטוט, וישמור את זה מתנה לאשתו. תראו מה הרמב״ם כותב, מה ספר חסידים כותב על אהבה בין איש לאשתו, שזה אהבה, זה שיגעון. אין לי כוח להרים רמב״ם, אני מכוון, ספר חסידים. זה לא ספר חסידים, זה ספר ילזו חסידים, מכירים? זה ספר חסידים שערך בעל פה ליועץ, רבי אלעזר פפו. ערך, סידר, דילג, הכניס בסוגריים דברים שלו. כשזה דברים שלו כתוב נאה, נאום אלעזר הצעיר. יש גם הערות של החידה. יאה, יוסף, יוסף מה? יוסף, אזולאי הרב, הכניסו לפנים. ואהבת את השם אלוקיך, י"ד. צריך לאהוב את הבורא אהבה עזה, עד אשר יחלה לאהבתו, וזהו שאמר שלמה, כי חולת אהבה אני, ודבר ידוע ואור כשמש, וכל מבין שלא תהיה אהבת הבורא קשורה בלב באדם, עד שישגע בה תמיד. תאווה גדולה, צמא נפשי, וכולו וכולו. אני מדלג. לכן, זה נקרא דחיית סיפוקים. בספר אינטליגנציה רגשית, או ניהול רגשות. כל זה כתוב מסילת ישרים, אבל אני אומר, תראה, צריך להתגבר על יצר הרע, מיושן. ניהול רגשות. זה יפה. תתגבר על היצר, מי היה? דחיית סיפוקים. זה מילים שאנשים מעריכים. לפעמים צריך
קוראים לזה במילית, בעברית פשוטה, שמלו. ילדים חמודים בגן, כל אחד מכיר שמלו. אני חוזרת עוד 10 דקות. אפשר לאכול. מי שלא אוכל אותו, יקבל עוד אחד. חלק אכפת להם, אוכלים, חלק מתאבקים וקבלים עוד אחד. עשו מחקרים. 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, כמובן החוקרים התחלפו, הילד שאכל מיד את המרשמלו הוא הטיפוס שלא מסתדר בחברה, שבאים דרישות, שמסתכסר. וחלק, אלה שעמדו במבחן המרשמלו, סטטיסטית, משתלבים בחברה, מגיעים לתפקידים בכירים, אוהבים את כולם, כולם אוהבים אותם. כמובן, אפשר לעשות תשובה, אפשר לזה. זה נקרא מבחן המרשמלו. טוב, פורים שמח, מרשמלו שמח, עד כאן. Yeah.